צאו איתנו להרפתקה בלתי נשכחת בקוסטה ריקה בינואר 2025. זהו טיול שלא דומה לשום דבר אחר, טיול של פעם בחיים שיקח אתכם אל לב הטבע הפראי של קוסטה ריקה, עם נופים עוצרי נשימה, חוויות מלאות אדרנלין, ומפגשים עם חיות בר בסביבתן הטבעית. מה מחכה לכם בטיול? יום אחד, הגעה לקוסטה ריקה. משדה התעופה למלון בנסיעה של כ-30 דקות, תוכלו להתרגע במלון וליהנות מקבלת פנים חמה. יום 2. הרגש פועז ושמורת לפז. התעוררו ליום מרגש ומלא אקסטזה. אחרי ארוחת בוקר מפנקת, תצאו לסיור בהרגש פועז, שבו תעמדו מול לו עצום המשתרע על פני 1.5 קילומטר. לאחר מכן, תבקרו בשמורת לפז ותתרשמו ממפלי המים, פרפרים ענקיים, יונקי דבש ונחשים מרהיבים. את הלילה תסיימו במלון אורולה הולידי אין. יום 3. סן חוזה, סרצ'י, אספיריטו סנטו ולנדס אין לאב. יום המוקדש לתרבות ואמנות. תתחילו בסן חוזה ותמשיכו לסרצ'י, עיר האמנים המפורסמת. שם טענו ממזכרות ייחודיות. תבקרו במטע הקפה אספיריטו סנטו לסיור מרתק וטעימות קפה, ותסיימו את היום בסיור לילי אקזוטי בלנדס אין לאב. יום 4. קניונינג וקומבו קנופי וסופרמן. יום שלם של אקשן ואדרנלין בלב יער העננים. תתחילו בקניונינג דרך מפלים עוצרי נשימה, ותמשיכו עם קומבו קנופי וסופרמן בגובה שמיים. תחזרו למלון לנדס אין לאב לסיום היום. יום 5. רפטינג בנהר לבלסה ונהיגת שטח בטרקטורונים. התחילו את היום עם רפטינג בדרגה 2-3 בנהר לבלסה, ולאחר מכן צאו לסיור אקסטרימי בטרקטורונים. יום מלא אקשן שהסתיים במלון לנדס אין לאב. יום 6. ריו סלסטה והרגה שרנל. תיהנו מהליכה בת 4 שעות בפארק הלאומי טנוריו עד למפגש היובלים של ריו סלסטה, ואחר כך תמשיכו לאזור ארנל המרהיב. בערב, תתרגעו במעיינות החמים של מלון ארנל פרייסו. יום 7, סיור בהרגה שרנל, סיור שוקולד וטיול בשבילי בוגרין. סיור רגלי בפארק הלאומי של ארנל, ביקור בחוות דון חואן לסיור שוקולד ייחודי. לסיור בשבילי בוגרים לצפייה בציפורים ובחיות מקומיות. יום 8. גשרים תלויים במונטה וורדה. חוויה מרהיבה באזור מונטה וורדה, הכוללת הליכה על גשרים תלויים בגבהים שונים, תוך כדי צפייה בנופים עוצרי נשימה של היער הירוק. תסיימו את היום במלון אסטבלו בחדר דלוקס. יום 9. שיית קרוקודילים במנואל אנטוניו וסיור בטרקולס. יום מלא הרפתקאות במנואל אנטוניו וטרקולס. תתחילו בשיית קרוקודילים מרהיב בטרקולס ותמשיכו לסיור בפארק הלאומי מנואל אנטוניו. יום 10. שיית קטמרן במנואל אנטון וסיור קופים. שיית על קטמרן בים הפתוח שבו תוכלו לראות דולפינים, לוויתנים וקופים. תמשיכו לסיור מרתק באיי דמאס ותסיימו את היום בסן חוזה. יום 11. סיום הטיול וחזרה לשדה התעופה. בהתאם למועד תסתכם, נסיעה לנמל התעופה בסן חוזה וסיום המסע הבלתי נשכח. למה כדאי להצטרף? חוויות ייחודיות. כל יום בטיול הזה מביא איתו חוויות חדשות שלא תמצאו בשום מקום אחר. מפגשים עם הטבע. מעלוע של הר געש פועז ועד לשיט עם דולפינים. כל רגע הוא זיכרון לחיים. פעילויות מרגשות, קניונינג, רפטינג, קנופי, שייט ועוד. כל חובב אדרנלין ימצא כאן את מקומו. שהייה במלונות מפנקים, לינה במלונות איכותיים שיעניקו לכם נוחות ושלווה אחרי כל יום מלא הרפתקאות. אל תחמיצו את ההזדמנות לחוות את קוסטה ריקה בצורה שלא תשכחו לעולם. הצטרפו אלינו למסע שבו כל יום הוא חוויה חדשה. בכל רגע הוא זיכרון לחיים שלמים. להרשמה ופרטים נוספים, הכנסו לקישור או התקשרו אלינו בטלפון 0542233888.